פה בבוקר לסגי עם הילדים. מה אתם אומרים, יש לנו את זה? אני לא שומע, אין תגובות בכלל. יש לנו את זה? בטח שיש לנו את זה, אנחנו מסוענים. טוב, אז אנחנו סופרים עד שלוש, ומוסטפה יצא לדרך. מוכנים? אחד, שתיים, שלוש, גו! וואו! כל הכבוד! אז אני מזכיר לכם, הכפיים זה האנרגיה שלנו, אתם מעבירים לנו את האנרגיה החיובית ואם אתם מוכנים, אנחנו מתחילים את הספירה, כולם ביחד. אחד, שתיים, שלוש, צא לדרך! כל הכבוד! סליחה, אסור לה... עכשיו הוא יקפוץ למרחק של 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 אנשים. חברים, אני מקווה שנהנית. I think this one is...
המדיטציה שלנו, עושה קצת מדיטציה של הריכוז המלא, ואנחנו נתחיל להגיד לנו יכולות החלק שלנו. שהוא יעשה, הוא יעשה הליכה על חבל, משהו שדורש ריכוז של 200%. אז בבקשה לצפות. הגיעים לנו תרגיל שדורש ריכוז ואומנות רציניים. בינתיים אני מבקש מכולם להתרקד, להתרחק מהקש. איפה שעומדים האקרובטים שלנו? לעמוד מאחורי ויפה ולכחול. Thank you.
כפיים, כפיים לסמוראי שלנו. מדהים. גם ישב, גם הלך על החבל, עמד על הרגל אחד. פשוט משהו שלא רואים כל יום. עכשיו אני מבקש מכל אלה שעומדים מאחורי הקרש לזוז. Reflex. וואו, מחיאות כפיים סוערות לנינג'ה וסמוראי שלנו. פשוט מדהים מה שמתרחש שם ביפן, זה פשוט מדהים.